חיפושית, כה קטנה ואדמונית, חיפושית, כה קטנה ואדמונית. היא יושבת על הפרח שיוצא מתוך הצמח, אבקנים לה על הגוף ואיתם צריך לעוף. הורים, הנה לכם דרך נהדרת לבילוי אחר הצהריים יחד עם הילדים, שגם משלב פעילות ספורטיבית. שלום חגי. טוב, אולי תספר לי מה בעצם אתה עושה, מה זה הפעילות הזו? אנחנו עושים פעילות מוזיקלית, ואנחנו מפעילים את הילדים עם המוזיקה ותנועה. איך הגעת בכלל לזה? זה האהבה שלך מאז ומעולם, ילדים? אני מדריך כושר כבר שנים רבות, וכשנולד לי הילד הראשון, התחלתי לאמן אותו. וכשראיתי שהוא מגיב בצורה כל כך טובה, אז החלטתי ללכת ולהמשיך לאמן ילדים. התחלתי לאמן ילדים, ואמרתי להם לרוץ, ונתתי להם לשבת, ונתתי להם לעמוד ולקפוץ. ואז אמרתי, למה לא נלחין להם את זה? נעשה להם את זה עם מוזיקה, כי אני גם מוזיקאי. ואז לקחתי גיטרה ושרתי להם את זה. ראיתי שהם מאוד אוהבים והם רוצים את זה עוד פעם ועוד פעם. זוחלים, זוחלים, כמו נחשים, זוחלים, בין השיחים, זוחלים. קודם כל אני חייבת להגיד שאתה ממש יש אשכולות, גם מוזיקה, גם ספורט, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, אבל תגיד, אני רואה פה ילדים ממש קטנים, למה ילדים כל כך קטנים צריכים לעשות ספורט? לא עושים גם ככה? אני עובד עם ילדים יותר קטנים ממה שאת רואה. בני כמה? מרגע הלידה. ברגע שהעובר נמצא ברחם, הוא פשוט נע בסביבה נוזלית. ומאוד קל לו לנוע. ברגע שהוא נולד, הוא צריך להתמודד עם משקל הכובד. ואז הוא לא יכול, תראי כמה זמן לוקח לו שנה שלמה רק כדי לקום וללכת. אז ככל שתאמני אותו מגיל צעיר יותר, השרירים שלו יותר יתחזקו, הוא יחקור את הסביבה יותר מהר, זה יגרום גם כן למחשבה שלו להתפתח, לקואורדינציה שלו להתפתח, הוא לומד דרך התנועה. אני רוצה להראות לך מה היא עשתה מגיל 5 חודשים. תראי את היציבות שלה. אלה, תעמדי על שתי רגליים. וואו! עכשיו תראי איך שהיא עומדת על רגל אחת. היום אני קוסם עם מקל סמים. כשמאמנים ילדה בגיל כזה צעיר, אין להם פחד בגיל שנה. הם לא מפחדים מכלום. ואז אני יכול לעשות לה בנג'י והיא לא תפחד. מה נעשה בנג'י, אלה? כל היום מתרוצצים, רוצו ארנבים, כי אתם ממהרים. רוצו ארנבים, ועכשיו עוצרים. היום אני קוסם. כן, היה כיף. זה כיף? היה כיף? זה כיף לך? זהו. עף לך? אוי, והקט חיפושית, ממש כיפי. יפי. עכשיו תעופי לאמא. תעופי, איך את עפה לאמא? זה היה נראה פעלול ממש מסוכן. אתה ממליץ לכל הורה לעשות כאלה פעלולים בבית? אני בכלל לא ממליץ שבכלל הורה יעשה פעלולים לילדים שלו, אלא אם כן אם יש לו הדרכה מקצועית. יש מסגרות של אימון תינוקות, וגם עושים ביוגה, עושים כל מיני דברים מאוד יפים ליוגה לתינוקות. רצים ולא עוצרים, רצים ולא נופלים, עכשיו כולם יושבים. כולם קופצים ומנטרים, קופצים. ההורים עושים כושר ככה קצת תוך כדי? ההורים, לא רק שהם עושים כושר, הם דבר ראשון לראות אחרי ילד, זה ממש עבודה אירובית, חבל על הזמן. ההורה יושב על הגב, ואז הוא מרים אותו למעלה ועושה לו נעדנד, וגם שר לו נעדנד. בצורה כזאת הוא עובד על עבודת הישבן, ונשים מאוד אוהבות לעבוד על הישבן. אני לא ראיתי אישה שלא אוהבת לעבוד על הישבן. אם אני לוקח את הילד או הילדה, שם אותו על הברכיים, כן? ונעדנד אותה קדימה ואחורה, זה עבודת בטן ממש חזקה, ואיזה אישה לא תרצה קוביות בבטן. גם איזה גבר. זה נכון, וגברים יכולים לעשות גם תרגיל קצת יותר קשה, ליישר את הרגליים ולחזור. זה כיף? וזה מגביר את העוצמה. לרכוב על אופניים, אני מאוד אוהב. לרכוב על אופניים, את הפדלים הסובב. לרכוב על אופניים איך ההפעלה הזאת בעצם אמורה לגרום לילדים לאהוב ספורט ולהיכנס לכל העניינים האלה של ספורט? ככל שתתחיל מוקדם יותר, הילד יהיה הרבה יותר בריא, פחות יצטרך להתמודד עם בעיות של השמנה. זה מקדם אותו בתחום המוטוריקה, הקואורדינציה, האינטליגנציה. זה כבר הוכח במחקרים שהאינטליגנציה משתפרת ככל שאנחנו עושים פעילות גופנית. אנחנו קופצים איתו, פינוקיו קופץ אחורה,
אנחנו קופצים איתו, אז נשקשק את הישבן מצד לצד ולהסתובב סיבוב אחד, אז נשקשק את הישבן